צריך לידו גם אנשים שיפיחו רוח אופטימית. כן, בהחלט. תודה רבה. תודה. תודה רבה. בואו נדבר עכשיו על פרויקט לשיקום ושתילה של אלמוגים בים סוף. זהו אחד הפרויקטים שמנהיג המצפה התת ימי באילת. נמצא איתנו אביב לוי, המנהל המדעי של המצפה. בוקר טוב. בוקר טוב. אולי לפני אלמוגים, תרגיע אותנו בעניין הקרישים שאוכלים לסובה. את לא קראת? חיכיתי לזה, חיכיתי לשאלה הזאת בהחלט. אוכלים בני אדם. איפה? באזור, לא? בדרום סיני היו כמה תקופות קרישים מאוד לא ברורות, משהו שלא מתאים לתבנית הרגילה של קרישים, כנראה בגלל... שהם סך הכל חיות מחמד. הם לא חיות מחמד, אבל סך הכל חיות בטבע, שזה טורף עליון, אבל בסופו של דבר, כמו שהסברתי פעם שבוע, קרישים אינם מסתכלים על האדם כמזון, יש פה כמה דברים שקצת לא ברורים, כנראה בגלל... הרבה מזון שהיה במים, היה שם איזשהו טעות בזוי, אני מצפה אולי פעם הבאה נקבל יותר אינפורמציה ואז נוכל באמת לתת, אין מה לפחד, הקרישים האלה לא באילת, הם לא בדרך לאילת, הייתי רוצה באמת להרגיע את האנשים, אני צולל עם המשפחה שלי באילת, אני חושב שזה אומר גם כרגע. הבן שלו צלל עם קרישים, דיברנו איתך פעם קודם, אז בכלל קטן עליך. נתקלת בקריש? אני במפרץ אילת עד צולל עשרות שנים, עוד לא נתקלתי אף פעם בקריש, בצורה שחייה, מה שנקרא, חופשית, עם ההתעסקות, מתפיסות ושחרורים, כמובן היינו, אבל מתוך שחייה אף פעם לא יצא לי הזכות לראות עדיין קריש בטבע. זכות גדולה. כן, אתה יודע, גם אסור להיכנס לפאניקה, כי ברגע שאתה מתנועה עם הגוף בצורה... נראה אותך לא נכנסת לפאניקה במצב. אני, לא, אני לא נכנסת למה, אני קופט ומאבד את ההכרה. אבל בוא נדבר על אלמוגים, זה קצת פחות מסוכן. כן, באנו לדבר על אלמוגים, כמו שאנחנו יודעים, בכל העולם יש בעיה באמת של אלמוגים, ואחת הבעיות הרציניות עם אלמוגים זה באמת להעביר את המסר לאנשים. רוב האנשים לא יודעים שאלמוגים הם בעצם בעלי חיים, זה לא צמחים. זה גם וגם אומרים, שזה גם צמח וגם בעל חיים. זה בעל חיים שבתוך מערכת קשר שיתופית הוא מגדל גם מצות, אז בגלל זה, אבל עצמו, אלמוג בנוי מפוליפים, זה בעל חיים עם פה וזרועות, זה טורף. ובעצם אנחנו מנסים דרכים באמת להעלות את המודעות, כי אחת הסיבות הכי גדולות לבעיה זה באמת אנשים על ידי פעולות הרבה פעמים שהם לא מנסים לעשות תורה יכולים לגרום להרבה נזק. אצלנו בפארק המצפה התת ימי אנחנו עושים פרויקט שקשור לתלמידים שבוהם אנחנו גם משקמים אלמוגים וגם מחזירים אותם לים, אבל הערך מוסף האמיתי של הפרויקט זה באמת לחנך את הילדים, ללמד אותם מה מותר לעשות, מה אסור לעשות, והיום להיות ירוק זה דבר שהוא מאוד אין, ילדים מקבלים את זה בגן, מקבלים את זה מההורים, ובעצם אנחנו מצליחים להגיע להורים דרך הילדים. מה שההורה לא מוכן לעשות, כי הוא עשה את זה כבר הרבה שנים, ומי אתה שתגיד לו, דרך הילדים אנחנו צריכים להגיע גם לאחים הקדמים, גם להורים. לא ידעתי שאפשר לשתול אלמוגים. בהחלט, אנחנו אוספים את אותם אלמוגים באזורים שמועדים לפורענות, זאת אומרת, איפה שיש עוגנים, איפה שיש צולנים, או מסערות טבעיות, לא רק, גם הים מחדש את עצמו. ואנחנו אוספים אותם באיזה דבק מיוחד, מדביקים אותה עם סלע, עושים אחרי מעקב עם מספר סידורי, ובשלב הזה הילדים נכנסים. כל ילד מקבל שני אלמוגים במשך שנת הלימודים, הוא מאכיל אותם, הוא מנקה, הוא מודד אותם, הוא שם את זה בתוך טבלה, כמה זה גודל, ועל ידי זה הוא בעצם נקשר מאוד לאלמוגים. בסוף השנה, במצפה התת ימי, במגדל למטה, אנחנו יורדים למטה, שילדים רואים את האלמוג שלהם, שתול בתוך הים. איך ואנחנו... הם מזהים אותו? לפי מספר, יש להם מספר סידורי, אני לא יודע אם רואים את זה בתמונות, אבל בהחלט יש להם מספר סידורי שגם עוזר לנו לדעת מאיפה האלמוג הזה הגיע, כי אנחנו צריכים להחזיר אותו פחות או יותר לאותו מקום, לאותו עומק, לאותו אזור בשונית, מוצאים להם מקום, ואז בעצם הילדים לאט לאט הופכים להיות בעצם שגרירים ירוקים, כי אנחנו מעבירים את האחריות, כמו שעכשיו זה פופולרי לגלגל את האחריות, אנחנו מגלגלים את האחריות לילדים, אומרים לו עכשיו זה תלוי רק בכם. שמתם אלמוג בים, אתם צריכים לדעת מה מותר, מה לעשות, לוודות שכולם מסביב לא יעשו את זה, ובעצם אנחנו במצפה מקבלים ביקורות מאוד חזקות מההורים, מהאחים לגבי הדבר הזה. בהחלט גלגול אחריות חיובית. חיובית, כן. עכשיו זה בהחלט, רק חשוב לי מאוד לציין שהפרויקט הזה רץ, הוא לא רק רץ באילת, הוא גם בצפון, אנשים דרך האינטרנט מקבלים את האינפורמציה על האלמוגים האלה, הם באמת מזמין כל מי שמגיע לאילת לבוא לבקר אותנו בפארק המצפה התת ימי, ובאמת לראות את החלק הזה, כמובן שאין תוספת תשלום, גם לילדים לא לוקחים, וכולם מוזמנים לקחת חלק בזה. תודה רבה. תודה רבה, נשמע גם כיף בנוסף. ועכשיו, תודה. ועכשיו לתוצאות הסופיות של שאלת הסקר ששאלנו הבוקר. כן, שאלנו בעקבות מסקנות דוח מבקר המדינה, שדי מסמן את צו נמל אלישע כאשר המרכזי, במחדל השריפה. האם אלישע ילשאת באחריות או להתפטר? והנה מה שהצופים שלנו חשבו הבוקר הזה,
71%, הרוב הזה הלך וגובר, חושבים שכן, אלי ישי הוא זה שצריך לשאת באחריות ולהתפטר מתפקידו. 29% חושבים שלא. ואם יש מישהו במועצת חכמי התורה ששקל אולי למצוא לו מחליף, אין סיכוי שזה יקרה. אתה חושב? אין סיכוי שזה יקרה במצב הקיים, בתרבות הניהולית והתרבות המיניסטריאלית והתרבות הפוליטית שלנו, אין סיכוי. לצערי, אני אומר, באמת לצערי, אנשים לא לוקחים אחריות, או לקחו אחריות, לא ייקחו אחריות, והוא שהיה, עם הרבה הצער, הוא שהווה, והוא כנראה גם מה שיהיה. צער, אבל זה מה שיהיה. החיים ממחדל אל מחדל. לא, אנחנו בכל זאת מתעודדים מהרבה דברים יפים שיש לנו. טוב, מחר אנחנו נהיה כאן ביום חורפי למדי, מיד אחרינו יופי של יום, תוכנית טיפים של קרין מגריזו, 6:30 בבוקר, מחר תבוא לבוש טוב טוב טוב, כי מתחיל החורף. אני כבר באתי היום לבוש טוב. סקנדינביה, פתיחו היום. סקנדינביה, סוף שבוע. המשך יום טוב, להתראות. ביי.